טבע. בוקר טוב, ברוך השם נמצאים בבית מדרש של אליהו, והיום אני, כשנתחיל נמשיך עם המחנה ישראל על מלאכות שבת, אז אני רוצה להביא הקדמה, להסביר איפה אנחנו, כי אנחנו כבר הרבה שיעורים באמצע צריכים לדעת את כל המבט, איפה אנחנו נמצאים. אבל לפני זה, היורצייט של היום זה י"א אייר, רב נפתלי צבי רופשיץ, נפתלי צבי הורוביץ, בן רב מנחם מנדל רובין, רבה של לינסק, בדרום מזרח פולין, נקרא על שם אבי אמו, רב יצחק איצל הורוביץ, בהמבורג. נולד בלינסק ביום פטירת הבשט. רב חיים מצאנז אמר עליו, ובא השמש וזרח השמש, בשבועות ב-1760. ונפטר בלנסות ביום י"א אייר, שזה היום, ב-1827. למד מדודו רב משולם טישמנס. רב נפתלי צבי ממשפחת מתנגדים הצטרף לחסידות והסתופף בצילם של 3 אובוס. מי ה3 אובוס? החוזה מלובלין, המגיד מקוז'ניץ ומנחם מנדל מרימנוב. עם פטירת רבותיו קבע מושבו ברופשיץ, ואלפי חסידים נערו אליו, והצטיין בניגוניו הנעים מלוא דבקות והתלהבות. רב נפתלי צבי היה בכ"ג שנים, בן 23, מבוגר מהבני יששכר. הוא היה 23 שנים מבוגר מבני יששכר, אבל היו ביניהם יחסים מיוחדים. כמו שיש לך אולי איתי, יש לנו... זכיתי. נסעו ביחד אל החוזה, אל המגיד מקוז'ניץ ורב מנחם מנדל מרימנוב. הייתה תקופה של קפידה ביניהם, כשרב נפתלי צבי חלק על דעותיו של רב שלמה לייב מלונצ'ה, תלמידו של יהודי הקודש. אני אבקש מיהו אם תוכל להגיד לנו על איזה מחלוקת זה היה. אבל בני יששכר הריצו מאוד. גם הקפיד רב נפתלי צבי על בני יששכר, על שהחל להיות אדמו"ר, להיות רק בן ל"ג שנה. סיבת ההקפדה הייתה כי רב נפתלי צבי ידע שנגזר מן השמיים על רב צבי המלך הבני יששכר לכהן מספר מסוים של שנים. ואם היה מתחיל מאוחר יותר, היינו רק אחרי פטירת רב נפתלי צבי, היה מאריך יומים עוד י"ב שנים. הוא נפטר רק בבן נ"ח, 58 שנה. אולם היחסים הטובים חזרו לתיקונם. רב צבי אלימלך אף מביא דברי תורה בשמו. היה מפורסם כפיקח מאוד, עשרות בדיחות והלצות נמסרו בשמו. כל דבר היו מרמזים. רק המצוינים שבתלמידיו הבינו את עומקם. מתלמידיו היו רב חיים מצאנז, רב שמואל קמינה, רב אלימלך מרדינסק, רב שמואל מדור. בניו היו רב אברהם חיים רבה של לינסק, רב יעקב אב בייסדין קולקאט, רב אליה מייסד של שלש ג'וקוב. בגבעת זאב, שם יש לי, אחד מהבנים שלי, יש ג'וקוב רב. יכול להיות שזה מאותו של שלש. חותנו רב אושר ישוע רובין מילא מקומו כאדמו"ר מרופשיץ. חיבורו זרע קודש, בית חלקים על התורה מועדים, בספר קטן בשם איילה שלוחה או עלי נפתלי. בגישתו הדרמטית עם רב יעקב אורנשטיין מישועת יעקב,
כי ידוע היה מתנגב חריף בראותו שהחסידות מתגברת, עלו בדעתו מחשבות שמא אכן צודקים הם. אבל הייתכן עוברים הם על זמני תפילה, אמור בשולחן ערוך, חלם בלילה שנפגש עם אדם אחד שקדושתו על פניו. שאל את איש, מה דעתך על חסידות? ענה האיש, אמנם עוברים הם על הזמן, אבל מקיימים בכל לבו ובכל נפשך. בבוקר של יום המחרת שמע רב יעקב שהגיע צדיק חסידי ללוב, והיה זה הרבי מרופשיץ. הלך רב יעקב לראותו בהיכנס, נדהם לראות שהוא הצדיק שראה בחלומו. רב נפתלי צבי קיבלו בפנים שוחקו ואמר, נו, כבוד הרב מלמברג, עכשיו כבר מובן לך? זאת אומרת, איך שהוא התקרב לחסידות מהתנגדות. עכשיו, הוא מביא הלכה, קידוש על יש, זה יין שרף, זה וויסקי, סקאץ', פחות מרביעית. רב חיים צאנז פוסק שאין צורך שיהיה לקידוש על יש ביום, כי כך שמע מרב נפתלי מרופשיץ, וכן מספר המרשם שרב נפתלי מרופשיץ קידש על צלוחית קטנה של יש, גם שהיה לפניו יין על השולחן. וואו. זה חידוש, שיש כאלו, זה איך אומרים, יין שרף. עכשיו, אני רוצה להמשיך על המלאכות, ואני אחזור על מה שלמדנו, וכמה הלכות, איך זה נבנה מזכר תורה משה. מזורע עד האופה, זה היה 11 המלאכות, וזה לסדר היריות. גם כן מגוזז עד קוריאה, זה 13 מלאכות שלמדנו, וזה גם כן על סידור היריות. צוד עד מחתך, זה על מכסה, על תחש, ואנחנו נלמד על זה עכשיו, זה 7 מלאכות. כותב וממחק, זה על קרשי המשכן, זה 2 מלאכות. בונה וסותר, זה על המשכן גופה, זה 2 מלאכות. מחבר, מבעיר, זה 2 מלאכות, על הפחמים, שורפי זהב. מכה בפטיש, זה גמר מלאכה, מוציא מרשות לרשות, זה נדבד המשכן. אז זה 39 הל"ט מלאכות. עכשיו אני אקרא מהספר הרביעט. Animal hides taken from elim, rams, and from animal known as tachash were required for the coverings of the Mishkan. The tachash was a species of animal that appeared miraculously in the time of the Mishkan and is now extinct. הוא אומר שהתחש זה היה משהו ניסי ואין עוד תחש בעולם. The animal possessed exceptionally beautiful fur. מהתנחומה וגם כן בגמרא שבס כ"ח עמוד א' אומרים שהאור היה משהו, איך אומרים? מיוחד, בדיוק. And this fur was used, according to some opinions, as a top covering of the Mishkan. זה היה לפי כמה דעות, התחש היה מעל המכסה על המשכן. To procure the hides, the animal had first to be captured. כדי שיהיה לו האורות האלו, דבר ראשון צריכים לצוד, ואחר כך לשחוט, ואחר כך מפשיט, ואחר כך מעביד, tanned, ואחר כך ממחק, scrape smooth, to create a lasting and usable material. Guidelines were then scored into the hides, עושים מקומות מסרטט, to ensure accuracy and perfection during the cutting of the finished skins, and then mechatech, to cut them to size. אתה בטח יודע אליהו כסופר, לא סתם סופר, אבל סתם סופר, אליהו שמסרטט. ככה לפני שאתה כותב על ספר תורה, יש על הקלף, יש סרטוט. So the third group of malachos is comprised of 7 steps required for processing animal hides for the Mishkan. So we're getting to our destination, our close, and I'm going to talk about the order of the hides. In fact, here's a picture of them.
in Ribiat's book, and we're going to discuss the order before we actually learn Vaita. Okay, I'm going to have to step out. Hopefully I won't have to attach everything. אני יורד. מודה לך, רב אליהו. תודה רבה לך. בוקר אור. אוקיי. לאט. תודה רבה. יום טוב. תודה רבה, אליהו. תודה רבה, שם טוב. There we are. We're going to finish this year. So the order of the hides. Ma haseder ech osim et tachash. Tzad. The rams and the tachash had first to be captured. That's trapping. Shochet, slaughtering. The rams and the tachash had to be killed before their skins could be removed. Mafshit means to skin. The hide of the animal was removed from its body. Ma'abed, tannings. The hides had to be preserved and made into a lasting material, fur, by the process called tanning. Mamachek, smoothing. As part of the tanning process, the skin had to be scraped with a rough stone to remove any excess flesh or hair where not desired. This had the effect of smoothing the skin. Misartate, scoring. The processed skin or fur was then cut to a specific size and shape. Before cutting, it was necessary to first score a guideline on the surface of the skin. Mechatech, measured cutting. The skin or fur was cut along the scored guidelines to its intended shape and size. Now we're going to talk a little about the introduction of all the 7 steps. So tzad, to obtain hides that were required for the leather and fur coverings of the Mishkan, the animals from which these hides were taken from elim, rams, and the tachash. First they had to be captured. Some commentaries explain that sod was required for trapping the chalazon, a rare species of small fish from which the tchelis was procured. Yesh deot shehatzad ze lo rak me'ayel o takash ze gam ken lechalazon kedei sheyeh lehatzeva atchelet. This precious dye was required for the riot of the Mishkan. Atzeva l'riot. Okay. Now the Gemara in Shabbos, Ayin Gimel Amalaf, the Mishnah Barashi Sham, Chol Meleches Oro Noheget B'Tchashim LeMishkan Ba'orotem. So when they were talking about Sad, they mentioned that what they are is the Or Tachash. What we also learned is Ayal and maybe the Chilazon. עכשיו, אנחנו נמצאים במלאכת מעבד, tanning. Tanning was required to prepare the hides of the elim and of the tachash that were used for the coverings of the Mishkan. The basic premise of ma'abed. מה זה התכונה של מעבד? Tanning. Raw hides were highly perishable. את האורות האלו זה דבר עדין,
and will rapidly decompose and rot if not properly preserved. The process of preserving shmurat ha'orot of the hides and transforming them into leather is called tanning, and is the malacha of ma'abed. Thus, the purpose of ma'abed is to preserve animal skins. How the leather is made. The making of leather involves three basic steps. The first step is curing. Anachnu nilmad shezeh melicha. Tanning. Anachnu nilmad ech shezeh poshtim et zeh. Finishing. Gomrim et zeh. The first two steps, curing and tanning, were both meant to achieve the same purpose, that of preserving the hide. The third step, finishing, is the process of working the leather to either give it a soft, supple texture or to achieve a firm material by pressing the leather, as in the making of tefillin. Any one of these three steps is the malacha of ma'abed. Now, curing. What is curing? The raw hides are first cured by covering them with salt, molchimotam, or by soaking them, hadacha, in a brine solution. This dehydrates the skin. Salt and brine draw out moisture, thereby inhibiting decay. Curing is necessary in order to prevent the hides from spoiling before they are ready for the tanning. Although salting is only a first step in preserving the hide, it is nevertheless the full-fledged malacha of ma'abed. The hide is not completely cured until the entire tanning process is completed, which can take several weeks. Tanning. After being thoroughly cleaned of hair and excess flesh, the hides are soaked in successively stronger and more potent tanning solutions, sometimes for weeks, until the hides are completely cured. The hides are then stretched in order to straighten and flatten out the warps in the skin that are part of its natural shape as it comes off of the animal's body. Finishing. Achieving the final finish of the leather is the last step. The leather might be made soft and supple, or by applying oils, or it can be made hard and firm by trampling on it, or by compressing it with heavy rollers. זה הקדמה למה שכדי להבין המולח והמעבד שהוא מביא זכרות משה, מולח, curing והמעבד, tanning, we could see is part of this three-step process. ועכשיו אנחנו נלמד סעיף קטן ב' לפני שנגמר של היום. דבר שאינו אוכל גמור, כגון חלב או שומן, something that is not considered food completely, like fats, boker or. יש אומרים שיש בו עיבוד מן התורה, והמולח חלב או שומן chayav. So, because it's not considered food, if you salt it under certain circumstances, is not considered ma'abed. But if you have something that's not really food, like fats, and you put salt on it, it's considered like ibud, the curing process, and you're chayav. Ava ba'ochlim gamurim, but when you salt something, like you're going to salt an egg, l'kula alma ein bo chiyuv mikol makom ein osim mei melach harbe litein letoch hanichbashim. We don't put a lot of salt water so that it becomes pickled. You don't want it to become pickled, nichbashim. O kamoshe derech litein letoch hachema rak machet tzarich la'osa seuda. You only put enough salt that you need to eat and for that meal. V'chein basar or dagim, also with comes to meat and fish, ubeitzim and eggs, mevushalim kiyotzibehem, she'en hamelech mo'il lehem, mutar lemolcham letzorach osa asuda, avalo letzorach suda acheres. You can salt all these foods for that suda, but not for another suda. So we finish Sif Katan Bet, we finish Hakdama, and we finish today's learning. We wish everyone Yom Tov.